שלום לכולם, פעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי והיא איך יכול האדם להתקדם ולקדם את עצמו מבחינה רוחנית. ומה זאת אומרת איך יכול האדם לקדם את עצמו מבחינה רוחנית? הכוונה היא שהאדם יש בתוכו, האדם מבין הרבה רעיונות ברמה הרוחנית והאדם אומר אני רוצה להבין רעיונות חדשים, אני רוצה לגלות רעיונות חדשים. זה דבר ראשון של התקדמות רוחנית. דבר שני, התקדמות רוחנית זה לחוות את מה שאתה כבר יודע, אתה מבין איזה דבר ואתה רוצה לחוות אותו יותר. והשאלה נשאלת, זה איך בעצם האדם יכול להתקדם מבחינה רוחנית, איך הוא גם יכול לגלות דברים חדשים ואיך הוא גם יכול לחוות את מה שהוא כבר יודע. וכמובן שיש לזה הרבה עצות, וכאשר העצה הבסיסית זה תמיד תנסה להיות אמיתי עם עצמך כמה שיותר, ואם תהיה אמיתי במילה המחשבה שלך תזדקך ואז תראה יותר דברים ואז הדברים גם יתמו יותר בתוכך. אבל הפעם אני רוצה לתת נקודת מבט אחרת, והיא העניין של ההפצה הרעיונית. מה זאת אומרת הפצה רעיונית? העניין הוא די פשוט. מה שהאדם רוצה זה להרגיש טוב. מה בן אדם רוצה? בן אדם רוצה להרגיש טוב. עכשיו, להרגיש טוב זה לא משהו שממששים אותו. זאת אומרת, זה תחושה. זה לא משהו שאפשר להחזיק אותו. אי אפשר להחזיק את טוב בידיים. להרגיש טוב זה סוג של תחושה, שלמרות שמצד האמת יש מצבים שהתחושה כל כך חזקה, שאדם ממש מרגיש, ממש הוא ממשש את הטוב, ממש הוא חווה את הטוב בצורה ממש מוחשית. והעניין הוא, כדי שהאדם ירגיש וימשש את הטוב, לשם כך, במה זה תלוי? מה האדם רוצה? האדם רוצה לחוש את הטוב. להרגיש טוב, לחוש טוב, לחוש הנאה, לחוש ריגוש, לחוש שמחה, לחוש את כל הדברים האלה בתוכו. ואיך האדם יכול לחוש את כל הדברים האלה? במה זה תלוי? זה תלוי בהבנה. ככל שהאדם מבין יותר את מה, את שהכל טוב, ושהכל אחד, ושהכל טוב, וכו' וכו', ככה הוא חווה את זה יותר. וכדי שהאדם יבין, עכשיו השאלה נשאלת היא טוב, ואיך האדם יכול להבין טוב יותר שהכל טוב? ואיך האדם יכול להבין את הדבר הזה? כי מה אמרנו? אמרנו, אם תבין יותר טוב שהכל טוב, במילה תחווה יותר שהכל טוב, שזה בעצם מה שאתה רוצה, אתה רוצה להרגיש יותר טוב. עכשיו השאלה, ואיך בן אדם יכול להבין יותר טוב שהכל טוב? והתשובה היא, אחת מהתשובות זה על ידי הפצה רעיונית. מה זה נקרא הפצה רעיונית? על ידי שאדם מפיץ ומפרסם כלפי חוץ את מה שהוא מבין. זאת אומרת, האדם צריך להסתכל על עצמו כעל כלי קיבול. ובאדם יש סוג מסוים של רעיונות, ומי שרוצה להטמיע את הרעיונות האלה בתוכו ולגלות רעיונות חדשים, מה שהוא צריך לעשות זה כל הזמן להתבונן טוב יותר במה שהוא מבין. זאת אומרת, אדם צריך לקחת את מה שהוא מבין ולהתבונן בו, להתבונן בו ולנסות להבין אותו יותר ויותר ויותר ויותר. ומה אחת מהדרכים הכי אפקטיביות עבור האדם להבין טוב יותר את מה שהוא כבר מבין? על ידי הפצה. מה זה נקרא הפצה? הפצה פירושו שהאדם מדבר עם אנשים אחרים, ולצורך העניין מצד המהות לאו דווקא אנשים אחרים, אדם גם יכול לקחת קיר, כיסא, עץ ולהתחיל לדבר אליו ולנסות להסביר לו את מה שהוא הבין. אבל זאת אומרת, כי המטרה היא שאדם יסביר את מה שהוא בעצם הבין, וזה יכול להיות הסבר בכתב. זאת אומרת, אדם יכול לכתוב את מה שהוא הבין, האדם יכול לדבר את מה שהוא הבין, האדם יכול לחשוב על מה שהוא הבין, אדם, וכמובן שאדם גם יכול לחיות לפי מה שהוא מבין. אבל האידיאל זה העניין של ההתבוננות, וההתבוננות הכי אפקטיבית זה פשוט באינטראקציה עם בן אדם אחר. כאשר האדם עומד מול בן אדם אחר ונמצא איתו באינטראקציה, על ידי זה האדם עצמו מתבונן טוב יותר במה שהוא עצמו מבין. ואיך? מה גורם לזה? על ידי השאלות. כאשר בן אדם שואל אותך שאלה, בעצם הדבר הזה גורם לך להתבונן טוב יותר בתוכך על מה שהבנת. כי הדרך של האדם לדעת אם הוא הבין או לא, זה לפי כמה שהוא יכול להסביר. אם אתה יכול להסביר, סימן שהבנת. אם אתה לא מסוגל להסביר, אז לא הבנת. יש הרבה חוכמולוגים שנדמה להם שהם הבינו איזה דבר גדול, אבל להסביר את זה הם לא מסוגלים. אם הם לא מסוגל להסביר, אם אתה לא מסוגל להסביר, זה אומר שלא מספיק הבנת. ככל שאתה מבין את זה יותר, ככה אתה בעצם מסוגל לפשט את זה יותר. ויש בזה כמובן עוד כל מיני רמות עומק, כי לדוגמה, לחירש, אתה לא יכול להסביר לו שום דבר, הוא חירש, זה לא יעזור לך. אם אין לו תחוש השמיעה, אתה לא יעזור שאתה מבין, אבל הוא חירש, הוא לא יכול להבין אותך. למרות שגם פה יש איזה פרספקטיבה שגם חירש, אתה יכול להסביר לו באמצעים אחרים, לא דרך אמצעי הראייה שלו. אבל בעיקרון יש בזה כל מיני עניינים של לפעמים יכול להיות שאדם מבין, אבל השני לא יכול להבין אותו, כי השני אין לו כלים לקבל.
או שהאדם השני מבין אותו רק לפי רמת עומק מסוימת, אבל בכל מקרה הנושא הוא די פשוט. מי שרוצה להתקדם ברמה האישית, ברמה התודעתית שלו, מי שרוצה להתקדם גם בזה שהוא יבין דברים חדשים וגם בזה שהוא יחווה יותר טוב את מה שהוא כבר מבין, זה על ידי שהוא ידבר עם אחרים, ידבר ויפיץ ברמה הרעיונית את מה שהוא מבין. מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שהאדם פוגש מישהו, אתה רואה שיש לו איזה בעיה, תנסה לקחת את השכל שלך, ולא משנה גם מה השכל שלך, גם אם השכל הזה נכון, גם אם השכל הזה לא נכון, תנסה לקחת את השכל, את ההבנה שלך, ותנסה לייעץ לאדם שמולך. עכשיו, גם אם השכל שלך הוא לא נכון, אז באמצעות זה שאתה תסביר לו את אותו דבר לא נכון, אתה תבין שמה שאמרת זה לא נכון. למה? כי ברגע שתסביר לו, בגלל שזה לא נכון, אז הוא לא יבין אותך, או שהוא יבין אותך וזה לא יעזור לו, והאינטראקציה מול האדם האחר תגרום לך להבין טוב יותר מה כן נכון. ובפועל האדם שרוצה להתקדם צריך לנסות למצוא אנשים ולהסביר להם את מה שהוא מבין. עכשיו, כמובן שיש נקודת קצה, בסופו של דבר לכל דבר יש סוף, וגם להבנה יש סוף, ובסופו של דבר, אחרי שאדם מסביר ומסביר ומסביר לאחרים, בסופו של דבר הוא מגיע ללימיט, ללימיט של הבנה. מה זה לימיט של הבנה? בנקודה שבה אי אפשר להבין יותר מצד אחד, זאת אומרת, אי אפשר לחדש שום דבר ברמה הרעיונית, אפשר רק להעמיק את הדבר, שזה כבר דיון בפני עצמו. מה זאת אומרת שמצד אחד אי אפשר להבין יותר, כי בן אדם מגיע לקצה העליון של מה שאפשר להבין, ומצד שני, בכל זאת הוא יכול להעמיק את מה שהוא מבין, שזה עניין בפני עצמו. אבל בכל מקרה, כשאדם מגיע לקצה, הוא לא צריך לדבר עם אנשים אחרים כדי לקדם את עצמו. למה? כי הוא כל הזמן מדבר עם אנשים אחרים. מה זאת אומרת כל הזמן מדבר עם אנשים אחרים? הכוונה היא שיש רמת תודעה מסוימת שבה כל מה שהאדם חווה סביבו, מבחינתו זה דיבור עם אנשים אחרים. לדוגמה, אדם רואה ציפור שזזה בשמיים, מבחינתו הוא עכשיו קיבל מהדבר הזה שכל חדש. האדם שומע בחדשות משהו, הוא מבחינתו עכשיו למד מזה דבר חדש. מכל דבר ודבר, האדם רואה טיפת מים נופלת על האדמה, עושה את השלולית בצורה מסוימת, הוא מבין מזה משהו חדש. זאת אומרת, האדם מתחיל לדבר לא רק עם בני אדם, האדם מתחיל לדבר עם כל המציאות, המציאות מדברת עם האדם. כל דבר ודבר שקורה במציאות, האדם לומד מהדבר הזה. עכשיו, באידיאל, האדם, מי שרוצה להתפתח מבחינה רוחנית, יש עוד כיוון חשיבה שהוא, שכל דבר ודבר שקורה לאדם בחיים, שאדם ישאל את עצמו, מה אני יכול ללמוד מהדבר הזה? מה הדבר הזה יכול ללמד אותי? בן אדם, לא משנה מה, בכל נושא בנושא, קרה איזה משהו, תשאל את עצמך, מה הדבר הזה מלמד אותי על מצבי? ונחדד את השאלה הזאת יותר. מה הדבר הזה מלמד אותי שמנו אני יכול להרגיש יותר טוב? עכשיו, איזה שכל אני יכול ללמוד מהדבר הזה כדי שאני ארגיש יותר טוב בגלל השכל שיש בדבר הזה? וכשאדם מגיע לשלמות, אז בעצם כל דבר ודבר מדבר אליו, ומכל דבר ודבר בעצם הוא לומד ומקבל שכל חדש. אבל עד שהאדם מגיע לשלמות, עד שהוא מגיע לנקודה שבו הוא מכל דבר לומד, עד אז אדם צריך לעשות סוג, אחת מהשיטות זה סוג של הפצה רעיונית, דהיינו לתפוס בני אדם ולנסות להסביר להם את מה שהוא מבין. ומצד האמת, האדם אפילו צריך לשלם כסף, לשלם כסף לאנשים שיסכימו לשאול אותו שאלות שהוא יוכל להסביר להם דברים. למה? כי כשאדם מסביר לאחרים דברים, זה גורם לו להבין את עצמו יותר. עכשיו, עוד פעם, כשאדם מגיע לרף העליון, אז כל דבר ודבר שיש בעולם מלמד אותו. הוא לא צריך לחפש שום דבר כי הכל בא לו מעצמו. הוא לא צריך לחפש את האושר כי האושר בא מעצמו. הוא לא צריך להתאמץ להשיג שום דבר כי הכל בא לו מעצמו. אבל עד שהאדם משיג את הדבר הזה, אז ברמה האמיתית, האדם אפילו צריך לשלם כסף לאנשים שיבואו וישאלו אותו שאלות כדי שהוא יוכל לתת להם תשובות, באמצעות זה להעמיק את מה שהוא עצמו מבין. ונסכם, מי שרוצה להתפתח מבחינה רוחנית צריך להעמיק את המחשבה שלו במה שהוא מבין, ואיך? על ידי שהוא מסביר לאנשים אחרים, עושה הפצה רעיונית. הוא לוקח את הרעיונות ומפיץ אותם עליהן בכתיבה, באמירה, בדיבור, להסביר לאחרים, וכמה שיותר שאלות יותר טוב. זאת אומרת, אם אתה מוצא מישהו ששואל אותך הרבה שאלות, הוא האדם הראוי שהוא אתה צריך להסביר לו. כי על ידי שככל שהוא שואל אותך יותר שאלות, וככל ששאלות יותר חכמות ויותר עמוקות, וככל שהוא שואל אותך שאלות שאין לך עליהן תשובות, ככה הוא מעמיק יותר את מחשבתך. זאת אומרת, אם מישהו שואל אותך שאלות שיש לך תשובות, זה לא מקדם אותך. זה מקדם ברמה מועטה. אבל אם מישהו שואל אותך שאלות שאין לך תשובות, אחריו תרדוף, תנסה להסביר לו כדי שתמצא תשובות, ושיהיה לכולם המשך יום של הבנה אמיתית.